לא אמרתי אלא בשעה שמצא ומרור מונחים לפניך. למה? למה? כי אז זה מוחשי. וכאן אני רוצה להדגיש. חברים יקרים, דרו לכם, אם ליל הסדר לא יהיה מוחשי, אם אנחנו לא נספר אל הילדים בהמחשה, אם אנחנו נהיה יבשים כמו המצאה, חבל לנו על הזמן. רבותיי, צריכים לדעת, מקור כל התורה שלנו מתחיל מבראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. זה התחלה וזה הסוף. אם אין בראשית ברא אלוקים, אם אין ידיעה ראשונה שאלוקים ברא את השמיים וארץ ואין אמונה, אין ממי לדבר. למה שאני קיים מצוות? אם אני לא מאמין, לא מאמין בהשם בר מן העם שקיים מצוות, למה שאני אחצפי, למה שאוכל מצה, למה שבסבא, למה ששתי יין, למה שקנה לולב, למה שקנה סוכה? בשביל מה? לא צריך. למה שאני אחצפי, למה שישתעבד, למה שיוותר על הנאות העולם הזה? אז המצווה הראשונה והגדולה ביותר שלנו זוהי האמונה. כי כל מצוותיך האמונה. רבותיי, להחדיר אמונה בלב של הקטנים הרכים הללו זה העבודה הכי גדולה. ואם אני רוצה להעביר להם אמונה, איך אני יכול להעביר להם אמונה אם אני לא מאמין בעצמי? אתה צריך להיות מאמין. וכדי להיות אחד כזה שיכול להעביר את זה קדימה, אתה צריך להראות שאתה מאמין. רבותיי, אמונה זה לא משהו שנגמר, אני מאמין. אחד אומר, אני מאמין, שומר שבת, לא. אתה מאמין, אתה מאמין בסמוטריץ', במי אתה מאמין? במה אתה מאמין? במה? תאמין בקדוש ברוך הוא, במה? אם אתה מאמין, אז תקיים. כמה שיהיה לאדם יותר אמונה, ואמונה זה אין דבר ללא סוף. כמה שאתה מאמין יותר, אתה עובד יותר את השם, אתה יותר מקיים. כשאתה מאמין פחות, אתה עושה פחות. אז אנחנו צריכים להיות במגמת עלייה כל הזמן. אז אנחנו צריכים לעבוד על האמונה שלנו כדי להקנות אותה לילדים. אז אם אתה בא לילד בצורה יבשה ומספר לו, תסביר שילד מצרים כמו איזה מת, אל תכעס על הילד. הילד בסדר, המורה לא בסדר. אתה לא מעביר לו את המסר. אתה לא צוחק, אתה לא חי, אתה לא שמח. תשמע, היו צפרדעים, והיה זה. מעניין את הסבתא שלי שהיה צפרדעים, יש לנו שפרדים גם בשכונה. מעניין את הסבתא. כאילו, מה זה מדבר אליו? תסביר לו מה היה פרעו, כמה הוא היה רשע, וכמה הוא עשה צרות, ואיך השם יקה בו בשבילנו, השם אוהב אותנו, תראה מה זה, איך השם יקה בו. ועד כדי כך שהשם כל כך כעס ואמר, תדע לך ועברתי בארץ מצרים הלילה הזה, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, לא תתקרר דעתי עד שאני אקרא אותה. תדגיש לילד, תמחיש לו, תספר לו סיפורים. רבותיי, כשאנחנו נעבוד עם אמונה ועם רגש, ונספר את הסיפורים נכון, אנחנו קונים לילד הזה את הלב שלו לאהבה את השם. ודעו לכם, מי שאוהב את הקדוש ברוך הוא, זהו זה, הוא בפנים. הוא בפנים. הילד הזה ילך ויעבוד את השם.